היום אנחנו נדבר לגבי פסח. אחת השאלות ששואלים, למה האגדה מתחילה הלך מעניה דרך הלא הבאתנה והרד למצרים? כל דכפיל יתה ויוכל, כל דצריך יתה ויפסח. מה העניין של דווקא בזה מתחילים? הרי היה צריך לספר בגדולת השם, במצוות של פסח, בכל הניסים הנפלאות שהקדוש ברוך הוא עשה, למה דווקא האגדה מתחילה בזה? אלא מה שכן, במצרים, על אף שהם היו בעוני, כל אחד דאג לעצמו. כמו שבמגילת אסתר, כשאסתר הבינה למעשה למה נקבע הגזרה. המן אמר, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים, ולכן אסתר אמרה, עצומו עלי שלושה ימים, זה תשובת המשקל. גם כן פה, אנחנו אומרים בעצם בפסח, נכון, עם ישראל הוא הגיע לגלות, למה? למה הגיע לעבדות? בגלל שכל אחד היה בבית שלו, מצומצם אצלו בבית. ולכן אנחנו באים לעשות תיקון. מה התיקון שאנחנו עושים? כל צריך יתה ויוכל, כל דכפיל יתה. זאת אומרת, התיקון של מה שעשו אבותינו, בעצם מה הסיבה של הגלות, זאת הסיבה הזאת. השאלה השנייה שנשאלת, למה באמת יש לנו כוס לאליהו הנביא? הרי אליהו הנביא הוא מלאך, הוא לא שותה כוסות. ואין שום מקור בתורה שמלאך שותה כוסות. בעצם בשביל מה אנחנו מכינים הכוס לאליהו הנביא? אז באמת חכמים אומרים שיש מחלוקת האם יש ארבעה או חמישה לשונות גאולה. והגמרא הגיעה לתיקו. תיקו תיש בהתארץ קושיות ובעיות. כשיבוא אליהו הנביא, הוא יגיד לנו אם צריך ארבעה או חמישה כוסות. ולכן אנחנו מכינים כוס חמישי, שאם אליהו הנביא יבוא ויגיד שצריך חמש כוסות, יש לנו כבר עוד כוס מוכנה לכוס החמישית. בעצם אנחנו רואים עוד דבר אחד יפה בפסח עצמו, שעל מגילת אסתר אנחנו מברכים. אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על מקרא מגילה. ואילו בפסח אין ברכה על ההגדה. למה לא מברכים על אף שזו מצוות דאורייתא, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על קריאת הגדה? אלא התשובה היא כזאת, היות ובפסח אין זמן, אין שיעור. צריך לספר כל הזמן על נפלאות השם. לכן דבר שלא קצוב זמן, אי אפשר להתקין לו ברכה. דבר שני, כשבאדם ברך ברכות התורה בבוקר, הוא גם כן פותר את הברכות של המגילה ואת כל דברי התורה שהוא הולך להגיד. אנחנו רואים עוד דבר אחד בפסח, שבאמת העיקר זה לאכול ארבע כזתות. ארבע כזתות אוכלים בהסבה, ויש כאלה שטועים והולכים ואוכלים הרבה אוכל בפסח. כל המטרה של הפסח זה לא להגיע לאוכל. הקידוש עצמו בלילה הוא לא נועד בשביל אוכל. הקידוש נועד בשביל לספר בניסים של מצרים. ומה שחשוב זה לא להרבות באוכל, אלא להרבות בסיפור יציאת מצרים. בסיפור יציאת מצרים זה העיקר. כשאנחנו, הילד הקטן צריך לשאול את האבא, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? ברגע שהילד שואל, האבא מחויב גם במצווה של אגדה ולספר סיפור יציאת מצרים לילדים. אם הילד לא שואל, אז האבא לא מחויב לספר סיפור יציאת מצרים. אם אין לו ילדים, אז הוא שואל את אשתו. ואם אין לו אישה, הוא שואל את עצמו, ממש. תגיד לי, מה נשתנה הלילה הזה בכל הלילות? שבכל הלילות אנו אוכלים. התקינו חכמים במעשה את הפיוט הזה, כדי שהילדים ישאלו, ואז ככה אנחנו מחליקים כביכול את ה... מכריחים את הילדים כביכול לשאול, ואז אנחנו הגדולים עונים להם מה נשתנה. והרבה אנשים טועים ושרים את הפיוט הזה ביחד, עם הילדים ועם המבוגרים, ולא עושים בזה שום דבר. מפני שכל המטרה של הפיוט הזה, שהילד ישאל מה נשתנה, ואז הוא כבר, כביכול יש לי את המצווה, אני דאורייתא לענות לו על השאלה הזאת, ואז אנחנו עונים לו שבכל הלילות, ולא לשיר את הפיוט הזה ביחד עם הילדים. אז אנחנו עד עכשיו דיברנו קצת בקצה המזלג לגבי פסח. מה שחשוב לדעת זה רק שחג השני של פסח,
וזה אנחנו נותן איזה משהו קטן. עם ישראל יצא ממצרים. לפניהם ים, מאחוריהם פרעה. 600 רכב אחריו. מהצדדים, מדבר. מה עושים? אז עם ישראל פונה למשה רבנו, משה רבנו פונה לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא עונה למשה רבנו, מה תצעק אליי, דבר לבני ישראל וישאו. בואו נביא. היו להם שלושה דרכים למעשה להתמודד עם המצב שהיה. הדרך הראשונה זה ליפול לייאוש, ליפול לים, להתאבד ולגמור את החיים. הדרך השנייה זה להילחם עם מצרים, והדרך השלישית זה לחזור למצרים, שזה לחזור למצרים. בואו נראה את הלימוד אליהם. אדם נשוי, יש לו בעיות בבית, אז יש לו גם כן את שלושת דרכים האלה. הדרך הראשונה זה ליפול לייאוש ולהגיד זהו, אין לי כבר כוח לכלום, תעזמו אותי, מה שיהיה יהיה. הדרך השנייה זה להילחם. היא אומרת ככה, הוא אומר ככה, מלחמות כל הזמן. הדרך השלישית זה למעשה לחזור למצרים, לחזור למצרים ולהגיד, גם ככה לא יהיה לי כבר יותר טוב ממה שיש לי עכשיו. ואילו בשלושת הדרכים האלה, הקדוש ברוך הוא לא אומר למשה שזאת הדרך הנכונה, אלא מה הדרך הנכונה? מה תצעק אליי? דבר בני ישראל וישאו. זאת אומרת, בשביל שאני אושיע אתכם, אתם צריכים לעשות את הפעולה הראשונה. ההשתדלות הראשונה של האדם היא זאת שלמעשה נותנת לו את הכוח להמשיך. מפה לומדים שאסור ליפול בייאוש, אלא תמיד יש תקווה, תמיד יש את הכוח להילחם עוד. לא להילחם עם הבן אדם השני, להילחם עם עצמנו. אם אנחנו נדע להילחם עם עצמנו ולהוציא את המיטב, אז אנחנו נצליח לכל הדרכים שיש. בזמן שבני ישראל עברו בים, ומצרים היו אחריהם וטבעו, הקדוש ברוך הוא ביקש משר הים לפלוט את כל ה-600 המצרים, למה? כדי להגדיל את הנס. הנה זה אחמד, עבדאללה, אלה שהתעללו בנו, הלכו בנו עם השוטים, עכשיו אנחנו רואים אותם מתים. שר הים אמר לו, מה פתאום? למה שאני אפלוט אותם? יש לי דגים, יש סרדינים, יש לי כל מיני חיות, צריך להאכיל אותם. מה פתאום שאני אתן להם עכשיו, יצאו לי מהים, ככה האוכל הגיע לי מתנה, אני אפלוט אותו? אמרו לו, הקדוש ברוך הוא, אבל עשינו תנאי. לפני שנברא העולם, שבני ישראל יצאו ממצרים, אז באמת, אתה תפלוט אותם. אומר לו, שר הים, מה שולים אלו מאלו? אלו עובדי עבודה זרה, ואלו עובדי עבודה זרה. הבטיח לו הקדוש ברוך הוא לשר הים לפצות אותו. אמר לו, אני אתן לך עוד 50%. תפלוט אותם, ואני אתן לך עוד 50%. איפה הקדוש ברוך הוא פיצה את שר הים? עם סיסרא. בסיסרא טבעו 900 כלי רכב. במקום ה-600 שהיו במצרים, פיצה אותו בעוד 50%, עוד 300 כלי רכב שהיו שם. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.